הסרט הבא, למרות שאנחנו מתביישים לומר זאת, הוא סרט פרטי. הוא צונאמי שם בימי התיכון העליזים, ואנחנו מאוד מתביישים בו. צח, תתעורר, צח. אתה לא מזהה אותי? צח, עכשיו אתה מזהה אותי? מר סלמונלה! צח, אתה התעללת בי כל השנים, צח. ועכשיו אני הולך להחזיר לך. אבל אני לא התכוונתי. זה כבר לא משנה עכשיו, צח. אני הולך להטיל עליך קישוב. מה עשית על האף שלי? אני ארוג אותך. מר סלמונלה. צח, אתה מטורף, צח. אני הולך לשפוך עליך מים. מר סלמונלה, תן לי את זה. אני הולך עכשיו להחזיר לך בחזרה. לא בגב, לא בניתוח, יש לי אישור מהרופא. רק רגע, אני מכיר אותך. גם אני מכיר אותך! היינו ביחד בצופים. נכון! אני חושב שכדאי שנראה לצח מאיפה משתנדאי. צח, עשיתי עליך סרט. ביטמה ביצים בשקל. ביטמה ביצים ביטמה ביצים בשקל. אז תקנו ביצים. עכשיו ניסים, מה? נתקוף לו את הדילדו. תזוז ותביא לי דילדו. לא, לעולם לא. תביא אותו עכשיו. טוב. לא, אל תתקוף אותי. הרופא נתן לו את הכלכלה, הוא עכשיו יכול לרצות את ידו הקטנה, והוא לוחץ ביד והוא אומר עידן. הוא לחץ לו את הפטמה עם בוקי נברודה או לחומה.